הכל טוב. ערב טוב, מה קורה? קצת הופתענו פה. אני הופתעתי, בואו לא נפיל את זה על אנשים אחרים שכבר התחלנו וזה, אבל זה מצוין, זה בשורה מצוינת, כי התחלנו. כל כך חיכינו להתחיל בתחילת שבוע ויום ראשון, ואני מקווה שהכל בסדר, כולכם חמים ונעים, וזאת הייתה החלטה נהדרת להצטרף אלינו בתחילת השבוע הזה, כי תראו מי נמצא איתנו כאן, שלום לך דרור קפח. ערב טוב, מה שלומך? מצוין, הכל נהדר. כן, תנו קצת, כאילו, תעלו אנרגיה. תודה רבה לכולם. כן, מה, איך הולך? הכל בסדר, הכל תקין, אני אוהב את הנסיעה לירושלים, יש לי שעה שקט ביום, אתה יודע, אני נרגע בנסיעה, בלי אף אחד על הראש, בלי אס-אמסים, בלי כלום. תענו. לא, לקח, שם את המוזיקה שלך, מתי זה יוצא לי. אני אבל... אז אני מגיע לקדושה. לא פעם ראשונה שלך, אבל הכרנו ממש לפני כמה שניות או דקות, אז תן לי באיזה בריף קצר, מי אתה? אני גם מורה לאזרחות, גם יוצא לאקדמי באוניברסיטה הפתוחה, עושה עוד כמה דברים בחיים. מצוין. ולצדך... שימו לב, עורכת הדין אפרת שוהם אילדיסיימר. יפה, יפה. שפקפקה ביכולת שלי להגיד את השם שלה. איך הייתי? התבדיתי, מה שנקרא. מצוין לי, זה לקח יותר זמן, ערב טוב. יהיה כתדיה, כי הם יודעים להגיד את השם. מה שאמרתי לה, נפלא ישמן, את לא מעיינת עליי באילדיסיימר. לא, אילדיסיימר מנצח, על זלזל. יאללה, סבבה. מה קורה? נהדר, איך אתה? בסדר, באת מוכנה. תחילת שבוע, הרבה אנרגיה. יופי, אז עם האנרגיה הזאת אנחנו נעבור לצד שמאל שלי בפינת החרדי שלנו יושב היום יאקי אדמקר. מה שלומך יאקי? הכל בסדר? שברנו שוויון בין אילדיסיימר ופליישמן לאדמקר, זה... יש לנו פה אחד ב... מצרי אסלי. ויש לנו גם את דרור פה, אז יש איזון יפה. אורי מעורב, הוא הממוצע של כולנו פה. כן, נכון. זה גם לא תמיד עד כמה. רגע, כמה פעמים שאלו אותך בסופה שחורן אם יש בחירות או לא? וואי, יותר מדי, אבל אתה יודע, הגעתי למסקנה שאנחנו בנקודת זמן שלא, אנחנו לא יודעים יותר טוב מכל אחד אחר. מי שומע חדשות, אין. זאת אומרת, הדינמיקה היא חזקה מאוד, ואנחנו עפים לבחירות. אבל יכול להיות שבסוף מישהו יתפל. כולנו כחומר ביד היוצר של החבר'ה האלה שם בכנסת. כן. ולידך, סוף סוף, למרות שהוא התערב לי בקהל. נחילה. מבקש אורי, יש פה מעמד. נחילה. אורי זקי, מה קורה? רגע, רגע, רגע. לינון, כשהוא פה, יש לו, כשהוא מציג אותי, יש לו איזו אמירה שהוא אומר, אני מניח שיודעים פה. אתה לא יודע? לא. כי קשה לי להתחיל את התוכנית. יש לו מעמד. בבינת השמאלני העמוקה והעמוקה. חתיך השמאל. אני מעדיף את החלקים האחרים במשפחה שלך. גם אני. יפה. גם אני. תראו איזה יופי, כולנו בהסכמה, והלוואי וכל עם ישראל יהיה בהסכמה, ועכשיו אנחנו כולנו גם מסכימים פה, שצריך להתחיל, אני רוצה להזכיר לכולם, הפטיש הציב ואני לא רוצה להשתמש בו. יאללה, בוא נתחיל. החיסונים בדרך, אני עובד על זה סביב השעון. אבל עד שהם יגיעו, וגם אחרי שהם יגיעו, אנחנו חייבים להוריד את התחלואה שנמצאת בתחילתו של גל שלישי. אנחנו יכולים להוריד אותה. הוכחנו את זה. הורדנו את התחלואה ואת התמותה ברמה כמעט הכי נמוכה במדינות אירופה. עשינו את זה כי לא היססנו לקבל את ההחלטות הנכונות בזמן. וגם עכשיו, אני לא אהסס להחזיר חלק מהמגבלות, וככל שנקדים להחזיר אותם, זמן המגבלות יהיה יותר קצר. ולכן יש כאן אור בקצה המגפה, אנחנו צריכים לעבוד יחד, גם להביא את החיסונים, גם להטיל את המגבלות כדי להוריד את התחלואה, אבל אנחנו יוצאים מזה. זה ראש הממשלה, היום לאחר שהסתיימה עוד ישיבה של קבינט הקורונה, וגם בה לא התקבלו החלטות. יש איזשהו ויכוח בין הבטל לביטחון לאומי שאומר שלא חייבים הגבלות חדשות, לבין משרד הבריאות, שדווקא רוצה עוד הגבלות, גם בתחבורה הציבורית, וגם בשווקים, וגם בקניונים. בקיצור, חבל מאוד דק, גם ראש הממשלה, אתם רואים, חצי אופטימי, חצי פסימי, רואים אור, אבל אולי באמת אנחנו בדרך לעוד סגר, אפרת. אז באמת אור בקצה המנהרה, וזה בדיוק העניין הקריטי. אנחנו בתקופה מאוד מאוד קריטית, כמו רגע לפני הפסקת אש, שזו התקופה הרגישה ביותר, אותו דבר פה, כמובן, בשינויים המחויבים, ולכן אנחנו מחויבים ליתר זהירות, ליתר אחריות, ואני מסכימה עם הגישה הזו. אבל מה שלי חסר, למה המנעד הוא תמיד הגבלת תנועה, עוצר או סגר? למה אלה האלטרנטיבות שיש על השולחן? אני דווקא רוצה במצב הזה ובנתונים הרגישים הקשים של העסקים, של המובטלים, שיהיו עוד פתרונות יצירתיים על השולחן. אני אמרתי את זה לא פעם ולא פעמיים. לדוגמה? לדוגמה, הנושא הזה של מרחבים בטוחים, שאפשר להיכנס אליהם כנגד הצגה של בדיקה שתקפה ל-72 שעות. זה לא לפתוח קניון או לסגור קניון. בואו נחשוב יצירתי, וזה משהו שמאוד חסר לי בדיון. כן, אורי. קודם כל, אני לא יודע אם הצופים שומעים, אבל יש פה מוזיקה בזמן שאנחנו מדברים. רוצים לעלות קצת, אנחנו מרימים. זה נגר, לא, זה נותן קצב לאייטם. תראו,
הסיפור הזה של סגר והאקורדיון, הדבר הזה, הוא דבר לא בעיניי, אנחנו דיברנו על זה כבר פה כמה פעמים, הוא דבר מוטעה לחלוטין. אני חושב שאין יצירתיות בטיפול בקורונה. אין שום מחשבה איך אתה מייצר סדר חיים שמתאים לשגרת הקורונה. שוב אני אומר את זה ואני אחזור ואומר את זה. מדינת ישראל התברכה באקלים שמתאים להתמודדות עם קורונה. לדוגמה, לנצל כמה שיותר דברים בחוץ, כולל מערכת החינוך לדוגמה, נכון? יש גשם מדי פעם? אוקיי, גם לפעמים יש גם שלג בירושלים. רוב הימים של ישראל הם לא גשומים. קניונים, טעות חמורה הייתה לפתוח אותם, ברור שאסור לפתוח אותם עכשיו. כל דבר שהוא בפנים, כמה שיותר לסגור להימנע, כל דבר שהוא בחוץ, לפתוח. כן, אוקיי. תראה, הפתרונות היצירתיים ומה שאומרים זה דבר נפלא בגדר סיסמה. זה מאוד מאוד קשה למצוא את היצירתיות הזאת, אפרה, את הנקודה הפונקציונלית הזאת של איפה הבאלנס, מה אני פותח, מה אני סוגר, ואם פתחתי טעו, למה לא פותח טעו, ואם אני פותח, האם זה רק, כמו שאומרים, מערכת החינוך אמרת בחוץ, אבל מה אני עושה בהפסקות, מה אני עושה בדרך לשם, מה אני עושה במפגשים בין אותם... יצירתיות, רוב. אבל זה מאוד מאוד קשה, יצירתיות זו מילת קסם שנשמעת מאוד מאוד טוב, אבל היא מאוד מאוד קשה. יש חיסונים, בטוח שאם אתה היית בין מקבלי ההחלטות הייתה יותר יצירתיות, אני רואה אותך פה באולפן. יש איזה קיבעון, הולכים כאילו מראש על סגר, אוקיי, מתי הסגר השלישי, מתי הרביעי, ויש חיסונים אי שם. זה מטורף, זה הורס הכלכלה, זה הורס את החברה. תכלס, אנחנו מתמודדים, מדינת ישראל, ולא רק מדינת ישראל, אלא העולם כולו, מתמודד עם נגיף מאוד מאוד מטעטע, מה לעשות? אלה מספרים שזורקים אותך מצד אחד לקיצוניות אחת, ומצד שני, ויומיים אחרי זה, לקיצוניות אחרת. אנשי משרד הבריאות אומרים היום, אם לא יעשו שום דבר שהוא ברמה של הגבלות מהודקות קיצוניות, נגיע תוך 3 שבועות ל-7,000 חולים ביום. הרי זה מטורף, משם הגענו לסגר השני. אז אני לא מקבל את כל ההנחות האלה שאפשר למצוא יצירתיות. הנגיף הזה הוא הרבה יותר יצירתי מאיתנו. לא, אבל אני רוצה לשאול שכאן שאלה שקיבלת יותר עמוקה. הוא הרבה יותר מטעטע מאיתנו. אבל מרים ידיים. שנייה, אפרת, תראו, בסוף הנתונים מראים שכרגע, כמו בגל הקודם, אגב, רוב התחלואה מתמקדת במגזר אחד. עכשיו זה ערבי, פעם שעברה זה היה יותר המגזר החרדי. אולי יש כאן באמת איזה פחד פשוט להטיל על האנשים שכרגע רוב התחלואה אצלם סוג של סגר ולשחרר את השאר. ברור, כי אז תואשם שם בגזענות, ברור, מה יש ספק? אבל לפני זה באנטי חרדיות. נכון, הרי כשעושים משהו, עכשיו אם יסגרו את השווקים, יגידו למה את השווקים כן ואת הקניונים לא, ואם את הקניונים כן, אז יגידו למה את חנויות ה... אבל בניגוד צריך לדעת לעבוד את זה. זה לא רק להגיד לך את השווקים לקניונים. לכן אמרתי שהגיד יצירתי זה הוועדה פה לטעמי מתכנסת שלא בסמכות, יש סעיף מאוד ברור בוועדה למינוי שופטים, סעיף 4 קימל שמדבר על הקוורום הנכון והחוקי שנותן כוח לוועדה ולעשות להמשיך למנות מינויים, ולדעתי כרגע הם נמצאים בקוורום חסר, ולכן אנחנו קודם כל החלטנו לא להגיע היום לוועדה מהסיבה היחידה שאנחנו לא מצליחים להגיע לשום הבנות. אסי עבד מתנהג ומתנהג בצורה לא ציונית כלפי חיילים, כלפי מתנחלים, והבדיקות שלו הן מגמתיות. ואני לא יכולה להרים את האצבע שלי לשופט כזה. מעבר לכך, ניסינו בשבוע האחרון לנסות להגיע להבנות עם לשכת עורכי הדין וכו'. לא הצלחנו. אנחנו לא נמצא במקום שאין לנו בו השפעה. זאת הייתה חברת הכנסת אסנת מרק, שהיא חברת הוועדה מרקו מרק. כל פעם אומרים לי אחר. מרק. יאללה, מה שאתם אומרים, אני איתכם. אסנת מרק, שהיא חברת הוועדה למינוי שופטים, יחד עם השרה מירי רגב ועם צבי האוזר. ושלושתם לא הגיעו היום לוועדה למינוי שופטים, מתוך תפיסה שעל פי החוק אי אפשר לכנס את הוועדה עם פחות מ7 אנשים. אבל אז, כמה נוח היועץ המשפטי של משרד המשפטים אמר שאנחנו לא מבינים את החוק בעצם. הכוונה זה אם אין ממונים. בקיצור, הוועדה התכנסה והולכת לאשר שופטים, כנראה גם את השופט שדיברה עליו חברת הכנסת מר, אבס אסי שידוע בוא נגיד פסיקות. נוטות לשמאל, דרור. תשמע, אני לא קונה את האקט הזה, זה אקט להסיר מעצמך אחריות. אנחנו שלחנו אותם, תנבחרי הציבור האלה, שילחמו, לא שיגידו אני לא בא לוועדה, את מי הם מחרימים? הרי בסופו של דבר המינוי ימשיך, נכון? המינוי יעבור, זה ברור. הבעיה היא לא בפרסונות, הבעיה היא במבנה, בוועדה לבחירת שופטים. אין אח ורע בשום מקום בעולם הדמוקרטי, מלבד הודו וישראל, ששופטים בוחרים שופטים. במקום שאסנת מרק תבוא עכשיו, תגיד, אוקיי, הבנתי, ראיתי לאן הדברים האלה הולכים במבנה הזה, אני עכשיו מתאבדת במטאפורית כמובן, על שינוי הוועדה לבחירת שופטים, מביאה את מנסור עבאס, מביאה את מי שהיא רוצה, עושים על זה הבחירות. זה הדבר הזה. למה אם לא, כל פעם אתה תשמע, הוא לא בא והוא מחרים,
מה הוא לוחמים? אבל בסדר, אתה יודע מה, אני חייב לומר שאין לי כבר ציפייה משלטון הימין, במיוחד לא בראשות נתניהו, וסליחה שאני אומר את זה, כי במשך 10 שנים ויותר, נתניהו בשלטון ולא עשה שום דבר, לא עם שופטי בגץ, ולא עם בכלל כל שלטון הפקידים, במיוחד במשרד המשפטים. אבל הסיפור פה, אני מתעלם לרגע מהפרשנות המשפטית של הוועדה כן יכולה להתכנס או לא יכולה להתכנס, ולו למראית עין, היה צריך שר המשפטים אבי ניסנקורן להודיע, אני את הוועדה הזו לא מקיים היום. למה? אומרת, רגע, למה? שנייה. בגלל שרגב ומרק והגזען המעונה והאוזר לא רוצה למה. לבוא? אז אני אגיד לך גם למה. אני, תשמע, אני לוקח דוגמה מהוועדה למינוי דיינים, אוקיי? דיינים במדינת ישראל עם סמכות שיפוטית לא פחות משופטים. וכשישנן חילוקי דעות, בתוך הוועדה הזו היא יכולה שלא להתכנס במשך חודשים ארוכים. הוועדה לבחירת שופטים, אגב, היא מופת של יצירתיות ישראלית, שבה יש איזון, כן, גם לרשות השופטת, למי שהוא שופט, לרשות הפוליטית, לממשלה ולשכת עורכי הדין. איזון מעלי לוועדה לכיבוד שופטים. אני חושב שזה טוב מאוד, אני לא יודע מה זה, פסיקות שמאלניות. יש כל מיני, יש שופטים שיותר נוטים לזכויות אדם, יש כאלה שפחות, כמו שלא צריך לבחון בן אדם מה העמדות הפוליטיות שלו, אלא מה המזג השיפוטי שלו, האם הוא טוב, האם הוא רע, האם הפסיקות שלו. רק שמאלנים יש להם מזג שיפוטי? לא, לא, יש גם שופטים. איך זה? יש גם שופטים ימניים מאוד בבית המשפט העליון לדוגמה. תראה לי אחד. יש מלא. תראה לי אחד. אני הייתי דווקא רוצה, כן, בדיוק. לכן, אני רוצה להתייחס דווקא משפטית, ועיניי קצת מוזר, תמוע משהו, שמי שהולך למנות שופטים לא יודע לקרוא, טועה בקריאה של החוק, כי זה ברור לגמרי שלא מדובר שם על נוכחות. לא, לא נראה לי שמישהו טעה פה, כן. לא, הייתה טעות. הם ניסו לעשות מלכודת נבדל ולא הצליחו. הייתה פה טעות, לא נעים להודות, הייתה טעות. זה היה רק פוליטי. אבל אני מתחברת למה שאתה אומר. היה פה פאול טכני, אני חושבת שמצופה משופטי עליון, משר המשפטים, נציגי לשכת עורכי הדין, לא לנצל ניצול ציני של פאול טכני. אגב, היה להם פאול טכני. אם היה צריך קצת מאמץ. מה זאת אומרת, אם היו, גם כן היה עובר. רגע, אם היה צריך הערב. מצופה, אני... מעבר לזה, אני יכול לומר משהו, אם היה צריך עוד קצת מאמץ כדי שהרבה מהציבור בישראל יחשוב שכל הקליקה... שלא יהיו שופטים ערבים, זה רע מאוד. אסור שיהיו שופטים ערבים. זה מה שמענה את האוזר, זה מה שמענה את האוזר. רגע, שנייה, רגע. חברים, אנחנו יש לנו כוחות גם עם אורי. תראה, אנחנו אם אנחנו מטילים כאלה האשמות קשות בבן אדם וקוראים לו גזען, כמו שאתה קורא לצבי האוזר, אני צריך שתסביר לי ותתן לי ביסוס שהאיש גזען. צבי האוזר בעיניי... לא בעיניך, אני צריך לראות במציאות. אתה קורא לאיש גזען, תגיד לי הוא גזען כי איקס. למה לדוגמה? מכיוון שהוא היה במפלגה שהייתה אמורה, שניצחה בבחירות, ורק בגלל הגזענות שלו ושל חברו הנדל, נמנע ניצחון שלה. אותה מפלגה אמרה שהיא לא רוצה. כי הוא שונא ערבים. אני לא יודע מה זה שונא ערבים. אמרת גזען. עובדה כן, הוא פוסל ערבים. מכיוון שהוא פוסל ערבים. נתניהו לדוגמה לא פוסל ערבים, הנה הוא הולך עם אבס מנצור. הוא לא מקים איתו ממשלה. לא השתכנעת. במהלך ההפגנה התעמתו המפגינים עם כוחות המשטרה, כאשר ניסו לעצור על הכניסות לבלפור. לפי הודעת המשטרה, 27 מפרי סדר נעצרו. במהלך ההפגנה תקפו המפגינים גם את צוות ערוץ 20. כך נראה רגע התקיפה. אני עיתונאי ומותר לי לצלם. זה היה תיעוד של כתבנו, מוטי קסטל מההפגנה אתמול, עוד הפגנה אתמול, זה כבר נהיה די, איך נקרא לזה, לא יודע, בילוי קבוע לכלי התקשורת במוצאי שבתות, ואנשים שמצלמים ומותקפים, מה יהיה עם האלימות? שמע, אני חושב שזו בושה וחרפה. אני שואל את אורי בכוונה. בכוונה, אורי, כן. מה יהיה? אשרינו עכשיו? כן. תשמע, אני לא ראיתי שם אלימות, ראיתי איום מכוער ומטומטם. באיום בשרפה, אוקיי, לא אלימות. של אדם אחד, ככל שאני ראיתי. לא ראיתי מישהו עוצר אותו. מה? הוא אמר איזה משהו, לא עשה שום דבר. אמר, אני אשרוף אותך עם לפיד בוער ביד. אורי, אם היה הפוכים, זה היה שפל. אני אומר רק את העובדות. כשתקפו... עזבתי, תקפו, נדבר על זה, אני איתך, תסביר לי על האירוע אתמול. חברנו ריקלון, בבימה יצאתי חזק מאוד נגד הדבר הזה. ברור, נגד כל אלימות, נגד כל איום. אבל לא היה פה איום אמיתי שסיכן פה מישהו. ההפגנה הזאת השפיעה מאוד, ההפגנות האלה השפיעו מאוד על מדיניותו של נתניהו. אין לי ספק בזה בכלל. נתניהו, שהתעסק יותר מדי בהפגנות, התחיל לרדת בסקרים. ועכשיו חזר להתעסק
לפחות למראית עין, בקורונה, כבר עשינו משהו. נתניהו מת על ההפגנות האלה, תן לו עוד הפגנות כאלה כל שבוע, על מה אתה מדבר? שבנסיאן ירד ל-25 מנדטים. שרואים את אלה, את כל השושקה, לא, כי זה בנט עלה, כשאתה רואה את כל השושקה, את כל האלימות, כי נתניהו עושה כשושקה ולא התעסקים בקורונה. את כל הכל הנפש שקורה שם, זה רק מראה מה האלטרנטיבה. ואתה יודע מה, אורי, בוא נהיה אמיתי. אם זה היה הפוך, אם זה היה מפגין ימין כלפי אמנון אברמוביץ', אתה לא יתעשה פה וצועק הסתה, וזה בא מלמעלה, ומה קורה, והדור הזה. תשמע, אין כמוני, אני חושב, אין הרבה אנשי שמאל כמוני שיצאו נגד, גם הדברים נגד נתניהו, גם התקפות על ערוץ 20 עצמו. למה? כל הדברים האלה, למה אין הרבה אחרים? לא יודע, תשאל אותם. אוקיי, אני לא יודע לדבר ברבים. כנראה שדברים שרואים משם לא רואים מכאן. אני ראיתי לגמרי אלימות, ואני, מה שאני לא מצליחה להבין, זה איך מי שמפגין נגד אלימות, נגד הסתה, נגד שיסוע בעם, מתנהג באלימות, מתנהג בהסתה ומתנהג בשיסוע בעם. כי השיסוע לא מעניין אותם. זה מה שאני רוצה שתסביר. 99% מהאנשים שם לא עשו את הדברים האלה. כשיש איזה אידיוט או שני אידיוטים, זה עדיין לא משנה את הכל. אם זה הייתה אלימות ממש פיזית, גם הייתי אומר לשים אותו בכלא. יאקי. תשמע, אני לא חושב שצריך לבוא ולהכליל כמו שאורי אומר, אבל מצד שני גם לא להתאמם כמו שאתה מתאמם. בסדר? גם אם יש בסוף שני אנשים שבאו ואימו על עיתונאי או על כל אדם אחר, אנחנו נשרוף אותך ותעוף מפה, אני חושב שאתה צריך להזדעק ולזעוק כאן באולפן, לא פחות מכל מקרה אחר, גם אם מדובר בשני מפגינים בודדים. זה מגרון חלק, וזה מייצר אטמוספירה. לא, אתה מתאמן, סליחה, כשאתה עושה את זה כזה בחצי ציניות. מגנה. יקירי, אין לו אבא ואימא. בוא נגיד ככה, כשיהיה פה בשולחן הזה גינוי באמת עוצמה אדירה של איומים, של אלימות מצד ימין, אז אני אתחיל להגיד את זה. אני אעזור לך. כן, אתה איפה? מה שאני תמיד אומר כאן. נו. אוקיי? יאללה. שמישהו אלים או מאיים באלימות ולבוא למישהו עם לפיד ואומר לו, לא תלך, אני אשרוף אותך, זה אלימות לכל דבר ועניין. אוקיי, אי אפשר. זה לא בהוצאה כלומר רחוק מהמרפסת. כל מה שצריך להגיד, הדבר הכי שצריך להגיד בעולם זה, זה גועל נפש. כל מי שעושה את זה הוא לא חלק מהמחנה שלי. אני אוקיע אותו החוצה, בלי אהבה על האלה עשו והאלה עשו, הנה אמרתי. חותם על זה, רק שזה יאמר כל פעם. לא רק את הדברים האלה. כל פעם, כל צד וכל קונסנציה. זהו, אני עשיתי את שלי. אפשר להתקדם לאייטם הבא, קדימה. הרמטכ"ל לשעבר גדי איזנקוט הפך בזמן האחרון למועמד המחוזר ביותר במערכת הפוליטית. בסוף השבוע האחרון אמר איזנקוט לסביבתו בשיחות סגורות כי לא סיכם דבר על הצטרפות לחיים הפוליטיים וגם לא סוכם לאיזו מפלגה יצטרף או מה יהיה מיקומו ברשימה כלשהי. הדברים באים על רקע דבריו של יושב ראש תלם בוגי יעלון, לפיהם במידה ויהיו בחירות יצטרף איזנקוט למפלגת תלם ויוצב במקום השני. זאת בהמשך לכוונתו של יעלון לפרוש ממפלגת יש עתיד ולהתמודד במסגרת עצמאית בראשות המפלגה. ההודעה של יעלון הפתיע את יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד, וגורמים במפלגה טענו כי הוא אינו מתבטא נגד יעלון, מאחר שהוא סבור כי בסופו של דבר האחרון יישאר ביש עתיד. בינתיים דבר אחד ברור בוודאות, התקוות באגף השמאלי להחליף את נתניהו באמצעות רמטכ"לים לא הסתיימו עם גנץ ויעלון, וכנראה גם לא הסתיימו עם איזנקוט. ובכן, אז נחמה מאוד, בוגי אלון, לאחר שדילג מהליכוד לתלם ואז ליש עתיד עם גנץ, ואז הלך לגנץ ואמר על גנץ זה, עכשיו הוא מדבר על איזנקוט של מקום שני, איזנקוט דרך אגב, דקחיש את הדבר הזה, אני צריך מישהו שיעשה לי קצת סדר, ובשביל זה יש לנו כאן נטייה, כי האיש מבין פוליטיקה מקרוב. אני הייתי מסיים את זה באחד גדיה, אחד גדיה, אבל בוא, בשיא הרצינות, קודם כל אני חושב שזה דבר מדהים, שלא קורה בפעם הראשונה בפוליטיקה הישראלית, שאדם שעדיין לא פתח את פיו, ואנחנו יודעים מעט על עמדותיו איזנקוט כמובן בסוגיות ביטחוניות ואולי קצת מדיניות, כבר בסקרים מנפנפים אותו עם 8, 6, ו-7 מנדטים. 15. בסדר, תלוי באיזה קונסטלציה, כן? כן. אבל זה דבר מדהים. עוד יותר מדהים זה הסיפור עם בוגי יעלון. תשמע, קודם כל, האיש הזה הסתכסך עכשיו כבר עם יושב ראש המפלגה השלישית בקריירה הפוליטית הלא ארוכה במיוחד שלו. הרביעי, כי גם גבי אשכנזי היה בעניין. אוקיי, אבל אני רוצה להגיד יותר מזה. תשמע, אני מודאג מזה שיש אדם כזה שרוצה שאנחנו כאזרחים במדינת ישראל נפקיד את ההנהגה הציבורית בידיו. כמה חוסר מודעות אתה יכול להפסיק? אני שואל אותך שנייה, לא שאלה להגחיך אותו, אני באמת שואל אותך. אין לאיש יועצים? כי גם אם אתה רוצה לעשות את המהלך הזה, אתה יודע, יש כאילו עניין של קלאס, עניין של לשמור את הקלפים. מי זה המשים שסביבו? אתה אמרנו, בחייך, אתה היית יועץ לעצמך. אתה יודע מה, ניצחו לי בניי, אם אני הייתי יועץ. זה לא עובד ככה, אז יש יועץ, הוא אומר משהו חכם. זה כל כך קיצוני וחריג. כי מדובר באדם קיצוני וחריג, באמת, אחד הפוליטיקאים, באמת קשה לי להגיד את זה, בכל זאת יש לו כמה דברים לזכותו, אני יודע מה, בהיסטוריה שלו האישית. גם אגב, גם שם הרבה בעיות. הגרועים שהיו, תראה, הוא הביא את הסיעה שלו, הרי לתוך תלם, לתוך כחול לבן, אף אחד מהסיעה שלו
שניים הם חרבנו לו, סליחה, טרפדו לו, יותר טוב, נכון? טרפדו לו את המהלך הכי גדול שלו של להחליף את נתניהו, שזה הנדל והאוזר, שדיברנו עליהם קודם. גם כל מי שנכנס אחר כך, אף אחד לא נשאר מתלם איתו עכשיו ביש עתיד. עכשיו גם הוא יורק לבאר שהוא שותה מנה. הסיכוי שלו היחיד, אני חושב, האמונה שלו בעצמו היא ממש גדולה. רק מילה על אייזנקוט, שאמור להיות כאילו ראש המחנה שלי. אני אומר, בוא נתאכזב כבר עכשיו מאייזנקוט, וכבר נלך ישר לאביב כוכבי. למה נפוץ על אפרת? אני חושבת שההתלהבות הזו מאייזנקוט, יותר משהיא בעידה עליו, כי באמת אנחנו לא יודעים עוד שום דבר לא פתח את פי פעם אחת, היא מעידה בעצם על החולשה של המחנה השמאל. שהם כל כך נעשים ככה להתאפס במישהו שמגיע, ואני רוצה להתכתב עם האייטם הקודם. הם עסוקים בנגד כל הזמן, והם לא משכילים להתעסק בבעד, לא משכילים להתאחד סביב מועמד אחד, ואני חושבת שפה המסר החשוב. וזהו, אבל תני לי לשאול אותך כאילו, שאלה קצת אחרת שאני... האמת, אני לא שואל אותה את אורי, תמשיכו ככה, עושים לימין עבודה נגרת. אני בכוונה לא שואל את אורי, כי מרצ היא היחידה ששמה בראשה אנשים. מחנה השמאל, אוקיי, לא מצליח, באמת, לא מצליח לייצר, עם כל הדיבורים על זה, הפמיניזם וכולי, אישה אחת שתעמוד בראש, ולא רק זה. הוא מביא את הדמויות הכי מיליטריסטיות. לא, אבל אנחנו רואים שיש רצף של זה, וציפי ליבני בסוף ויתרה על הרוטציה. בוא נזכיר. אתה יודע, פעם קודליסה ברגע האחרון, למי? לבוז'י. תסתכל על תמונה קצת ככה, על התופעה, בכלל, מי קום המדינה אפילו. השמאל תמיד מקדש את הגנרלים, את האליטות הצבאיות. מי משה דיין, דרך מוטה גור, רבין, אהוד ברק, אגב, שני ראשי הממשלה הכי כושלים בהיסטוריה של מדינת ישראל, זה שני רמטכ"לים, ברק ורבין. אבל תסתכל איך זה כל המחנה הלאומי, כל המחנה הלאומי תמיד אוהב ומחבק את החיילים בשטח, והשמאל תמיד מחבק את האליטות. והדבר הכי מדהים זה שכל אלה שקוראים למצביע ימין עדר, זה אלה שתמיד מצביעים לגנץ, ללפיד, בלי לדעת מה הם אומרים. בלי שהם יודעים מה הם עושים. אני אזכיר שגם גנץ הוא לא דיבר הרבה זמן. את האישה בפאנל לגבי הפמיניזם. אפרת. לא, יש לה שם. היא האישה היחידה פה בפאנל על שאלה של פמיניזם. אני לא יודע אם סיימת, אבל משהו רק, אני רוצה להגיד, לצטט קונדוליסה רייס. היא אמרה פעם, הרבה יותר קל שיהיה נשיא שחור בארצות הברית מאשר אישה כלשהי. להיות אישה בפוליטיקה. מי צייץ? בזכות ספי. וזה יוסי יהושע, כתב והפרשן הצבאי של ידיעות אחרונות. חברים, יש לי קולות בראש גם ככה, אני צריך להצליח לקרוא. בזמן שעוסקים יותר... תודה רבה על הכיתה. בזמן שעוסקים יותר מתמיד, עכשיו אני צריך לראות את זה, בזמן שעוסקים יותר מתמיד במונחי ישראל הראשונה והשנייה בפוליטיקה הישראלית, נדמה שאין מקום ברור יותר שמשקף זאת מאשר השירות ביחידות הטכנולוגיות של צה"ל כמו 8200 אל מול המערך הלוחם. זה בהמשך לידיעה שהביא יוסי יהושע, מצוין אגב, לגבי המקומות שמהם מגיעים אנשים ל-8200. אתם יודעים פחות או יותר את התשובה, בלי האחוזים, מהמרכז, רמת השרון, תל אביב, ערים עשירות, בפריפריה, מעט מאוד מאוד. אגב, זה נושא שעולה הרבה, אני אפנה אליך דרור. בלי קשר ל-8200, שאולי המסמל הגדול של זה, יש איזושהי תרבות של קסטות בצבא. יש מי שנלחם, יש מי שהולך ליחידות האלה, וגם אחרי זה נותן לו יתרון בחיים. מה עושים? תראה, האמת, בהקשר הזה, ל-8200 אין לי טענות. כמו שאני אומר גם על גיוס נשים, היחידות, הצבא צריך לבחור את האנשים הכי טובים לו ביום ובמקום, בזמן המתאים. נקודה, הצבא לא צריך לחנך, ולא צריך שוויון ושום דבר. אבל צריך לשאול את עצמנו, למה הגענו למצב הזה? למה 8200 בוחר רק את אותם אשכנזים מהמרכז, את אותם האנשים שיש להם באמת היכולות, למה היכולות? לא, אז זה מכוון לדעתך? או שפשוט... תראה, אני לא חושב שזה מכוון, אני חושב שבאמת יש בעיה, תשמע, תלמיד במרכז, יש לו הרבה יותר יכולות והרבה יותר אופציות מאשר תלמיד בפריפריה, זה ברור. אבל זה לא רק זה, אתה... השאלה מה המדינה עושה בשביל, כדי באמת לקדם אותם, היא צריכה להשקיע יותר בפריפריה. אגב, היום בני גנץ, שר הביטחון, למי שלא זוכר, הוא גם שר הביטחון, אמר שהוא יפעל למען גיוון השורות, פרט. אני חושבת שבאמת זה חלון הראווה, זו לא הבעיה עצמה. יש פה בעיה הרבה יותר עמוקה שמתחילה עוד קודם, באמת בשוויון ההזדמנויות, בנגישות לחינוך איכותי, לתקציבים, זה חלון הראווה. אבל אני כן מצפה מצה"ל, מצבא העם, שלא ינציח את הפער וידע לצמצם אותו. לא, אבל הוא לא יכול לבחור אנשים פחות טובים. לא, אבל בוא תשאל אותי איך הוא עושה את זה. אז קודם כל כן יש יתרון מובנה לרקע שממנו באים חיילים. מה שנקרא בקאבה, בקבוצת איכות, יש כבר ציון אוטומטי למקום שממנו אתה מגיע פעם אחת. פעם שנייה, למה המבחנים לא בודקים פוטנציאל? יצירתיות אמרנו פה היום, הרי עוד יצירתיות. בואו תבדקו פוטנציאל, אל תבדקו מי מימש כבר את הפוטנציאל. זה קצת יותר מורכב, כן. לא, זה אומר זה עולה כסף. אני אומר עוד פעם, הצבא צריך להיות נטו מקצועי. אגב, זה בדיוק אותו הסיפור עם שילוב חרדים בצה"ל. במשך שנים, כל המדינה פה רעשה וגעשה על זה שרוצים את החרדים בתוך הצבא.
שבנו מסגרות מותאמות עבור חרדים. שנייה, תן לי הערה ותמשיך. רגע. בוקסה קטנה. לא, שנייה אחת. בוא לא נשווה את החבר'ה האלה. אני לא משווה. שהולכים ונלחמים לחרדים. פליישמן, פליישמן, עם כל הכבוד לגיחוך או לציניות, יש המון חרדים שמשרתים בצהל, בגבעתי ובצנחנים, ובנצח יהודה, המון, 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 בסדר? המון חרדים, יחסית למה שהיה לפני 5 או 7 שנים. והצבא הקשה לאורך כל הדרך על שילובה. זה נכון. זה הכל, וזה בדיוק אותו סיפור של 8200. הפערים האלה... אתה אומר שהם כן מקשים בכלל. ברור. מקשים, הם גם מצמצמים את הפערים, נכון? אומר שהצבא צריך, ואני בטוח שיש שם גם קצת חבר מביא חבר, וקשרים אישיים, וכל מיני דברים כאלה. אני רוצה להגיד ש-8200 היא מקצועית. אתה רוצה להגיד שכמו כל דבר במדינת ישראל, הדברים הם לא עד כדי כך, אתה יודע, בוקים, יש כל מיני דברים. אני כן חושב שצריך להיות גיוון ב-8200. 8200 לצערי הרב, באמת לצערי הרב, שהצבא הפך להיות ההרווארד של ישראל. כלומר, אם אתה מסיים שם, שוק העבודה פתוח. אבל גיוון על חשבון מקצועיות? אני לא רוצה שיקבלו מזרחים בגלל שהוא מזרחי. ממש לא. אבל אני רוצה שיקדמו את המזרחים, שיהיה להם את התנאי להתקבל 8200. זה תרים לך את המצלמה אליי. הנה, הרמתי אפילו את הפטיש שלי, המצלמה אליי. שמעתם פעם על המושג accident of birth? אתם מכירים את המושג הזה? שמעת פעם על המושג שאני חייב לעשות את הפרסומות? עכשיו שמעת, פעם ראשונה, אני מבטיח שאנחנו נחזור למושג הזה, ונעשיר את הצופים שלנו. אז אם אתם רוצים לדעת מה זה accident of birth, תחזרו לנו אחרי פרסומות, זה לא יהיה מאוד מאוד ארוך, וימשיך להיות כאן סוער ואנרגטי, פרסומות וחזרנו. שחזרתם אלינו, ואנחנו נמשיך עכשיו עם מסיבות בזמן הקורונה בתל אביב. מי היה מאמין? אוקיי, אלו תמונות משוק לוינסקי בתל אביב. בסופה של האחרון, כמו שראיתם, אנשים חוגגים בלי מסכות, בלי ריחוק, צמודים אחד על השני, רסס טיפתי ועוד כל מיני דברים. אורי, אפשר להגיד על הממשלה הרבה דברים, הכל טוב ויפה, אבל לא חכם, בוא נגיד ככה. אז היה מוחלטת, אנשים לא היו צריכים לקבל כנסות בו במקום על... אגב, יש תחנת משטרה בערך 40 מטר משם. אז אנחנו תמיד מדברים על אכיפה, וזה נכון בתל אביב, וזה נכון בבני ברק, זה נכון במאה שערים, וזה נכון בכפר קאסם. אבל יש אכיפה סלקטיבית. אני לא יודע. ברור. בוא, יקירי, אני לא יודע. התמונות מדברות. גם במגזר החרדי היו הרבה מאוד דברים שהתמונות דיברו, וגם שם לא הייתה אכיפה. נכון. וגם שם לא הייתה אכיפה. משמעית. אכיפה היא חשובה. הדבר הזה הוא הפקרות מוחלטת. הוא התעלמות מהקורונה. הקורונה היא דבר מסוכן מאוד, בריאותית, כלכלית. האנשים האלה גורמים לזה שהקורונה עולה והמשק ייסגר. דבר חמור מאוד. אין לי מה להגיד. אכיפה. אני חושב, אגב, שהיו תמונות מאוד דומות. לא חושב, אני בטוח. הייתי בשוק מחנה יהודה ביום שישי האחרון, והיו תמונות מאוד דומות, רק בלי המוזיקה והריקודים. אבל הרבה יותר... שאנשים שבאים לקניות. כן, אנשים שבאים לקניות, אבל בצפיפות הרבה יותר גדולה, עמוסה והזויה בכל קנה מידה. ואני חושב שזה חלק מהבחיינות הישראלית, כן? לפני כך חודש אחורה, וכולם ישבו פה ובחרו, כולל פוליטיקאים אגב, למה לא פותחים את הקניונים, ולמה לא פותחים את השווקים, ולמה לא פותחים עכשיו כל מיני חנויות רחוב. אגב, זה לא סתם התאספות ברחוב, זה בעקבות כנראה כל מיני ברים שכונתיים כאלה שהוציאו בירות לחבר'ה וכל מיני דברים כאלה. שזה בסדר, זה אחלה. זו בדיוק ההגדרה של פריבילגים. מה שמותר לאלה אסור לאחרים. אנשים דוחים חתונות, דוחים אירועים, ואלה מרשים לעצמם. זה לא למה הם עשו בסתר ולא אכפו. הם באו, עשו ברש גלי, זה לא מעניין אותם. רגע, ומחנה יהודה, שהם גם פריבילגי. זה מתחבר, מחנה יהודה עובדי. זה מתחבר לפריבילגי ולא פריבילגי. תסתכל גם, תחבר את זה גם להוא ששם את הפסל בירושלים, אני חושב. שישה טון פסל. איך אתה מחבר את זה? הביא מסעית, תקשיב טוב, בא בן אדם, שם מסעית באמצע הרחוב, בלי אישורים, בלי שום דבר. אנשים פשוט מרשים לעצמם. אנחנו יכולים לראות הופעות מסוכנות כאלה בכל מיני חתכים ומגזרים. לא, זה קורה בעיקר שם. נו, באמת, אנחנויות, באמת. לא בעיקר, זה קורה, אנחנו רואים את זה גם בחברה החרדית, וגם בחברה הערבית, וגם במחנה יהודה, וגם בשוק לוינסקי. אבל רגע, בוא נבין למה, תראו. יש פה שחיקה של אמון הציבור פעם אחת, פעם שנייה יש פה את עייפות החומר, אי אפשר להתעלם מזה. אני חושבת שלצד זה חייבים אכיפה כמה שיותר בלתי מתפשרת. אבל מה זה עייפות החומר? אני לא מבין. אני עייף משלם מזדים, אז אני לא משלם מזדים. אני עייף ללכת לעבודה, אני לא הולך לעבודה. הודיע שיש מגפה שקוראים... השאלה הראשונה ששאלנו היא במידה ותהיה מפלגה ציונית דתית שהיא אינה מפלגת ימינה שתתמודד בבחירות הקרובות, מה הסיכויים שתצביע עבורה?
מבין נשאלי הסקר, 56% השיבו בין סיכויים בינוניים עד גבוהים מאוד. 23% השיבו שסיכויים נמוכים עד נמוכים מאוד. השאלה השנייה אותה שאלנו היא במידה ותהיה מפלגה מייצגת את הציבור הציוני דתי, האם אתה בעד שיתקיימו בפריימריז? 60% השיבו שכן, 9% בלבד השיבו שלא. שוחחנו היום עם מספר אנשי מפתח פוליטיים בציונות הדתית בניסיון להתחקות אחר המהלכים שככל הנראה התרחשו בתקופה הקרובה. גורמים בעוצמה יהודית מסרו לחדשות 20 כי עבורם הרב רפי פרץ הוא סדין אדום, וכל עוד הוא חלק מהבית היהודי, איחוד בין המפלגות לא יהיה. יחד עם זאת, במידה והוא יוחלף, איחוד הוא בהחלט אופציה עבורם. בנוסף, אישרו הגורמים במפלגה כי מתקיימות שיחות עם מפלגת נועם וכן עם גורמים נוספים בציונות הדתית על איחוד. אז השרידים של הציונות הדתית, או לא יודע, הפרגמנטים שלה, נמצאים באיזשהו דילמה. האם רצים עם עוצמה יהודית, מה שלא יקרה עם הרב פרץ, האם מנסים להתחבר עוד פעם לבנט, האם בנט נפרד מסמוטריץ', ואם הוא נפרד מסמוטריץ', אם הוא הולך סוג של חד גדיה גם אצל הציונות הדתית, בגלל יאקי, תקן אותי אם אני טועה, שמי שאמור להיות מנהיג הציונות הדתית הוא בעצם קצת פוזל כבר למקום אחר לחלוטין, נפתלי בנט כמובן. אני חושב שנפתלי בנט לא אמור להיות מנהיג הציונות הדתית. הוא בא ונכנס לבית היהודי אז ב-2012 כמדומני, בתור איזשהו אקזיט בדרכו לראשות הממשלה, והנה אתה רואה את זה בצורה מוחשית. מי שלוקח עכשיו את המקום הזה בוואקום שנוצר זה בצלאל סמוטריץ'. אם ילך לו, לא ילך לו, ימים יגידו, אבל אני חושב שאם יש ציבור ציוני דתי עכשיו שיושב בבית וצופה בערוץ 20 אומר יאללה חלאס, שחררו אותנו מכל הפוליטיקה העסקנית המגילה הזאת, מפלגת נועם, מפלגת עוצמה יהודית, כל מיני רסיסי מפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה, תתאגדו ותתחברו תחת איזושהי מפלגה, מטריה אחת גדולה. יש ייצוג גם במפלגה של בנט, שירוץ עם סמוטריץ', יש ייצוג גם לזרמים שהם... גם בליכוד, אגב. זרמים חרדליים, אוקיי? אלה שפחות ראו את עצמם מחוברים בשנים האחרונות. ולכן אני אומר לכל הרסיסי מפלגות האלה, תפסיקו לבזבז מנדטים לימין ושחררו קדימה. אני רוצה לשים דגש על שני עניינים. קודם כל, בהתייחס לבנט, אני, כמו שאני רואה את זה, אחרי שראיתי את הנאום שלו, איכשהו תוקפת ביבי מימין ותוקפת לפיד משמאל, שהוא מנסה למצב את עצמו בחוכמה רבה, יש לומר, כלשון המוזניים של הבחירות האלה, כי אין לנו יותר לשון מוזניים. החרדים כבר לא מהווים לשון מוזניים. ליברמן, כבר אנחנו יודעים לאן הוא נוטה, והוא הולך להיות בעצם ממליך המלכים, והוא יעשה את זה גם דרך רוטציה. ככה אני קוראת את המפה. מי, ליברמן? לא, בנט. בנט ממצב את עצמו, הוא מבדל את עצמו. מימין ומשמאל, הוא ממצב את עצמו כלשון המוזניים. אם גנץ לא קיבל רוטציה, בנט יקבל רוטציה. אבל, כן, כן, פעם אחת, כן. השאלה היא לשון מוזניים. הוא ייתן לו חוק צרפתי. השאלה היא לשון מוזניים, האם לבנט יש בכלל את האופציה ללכת עם הצד השני? אני לא כל כך רואה את זה. ואגב, לא אמרתי לא ישבו עם בנט, אמרתי לא ישבו בממשלה בראשות בנט. אז מה האופציה השנייה? לא יודע, אני ממשלה, אני לא פוסל ממפלגות לשבת, אם אנחנו בממשלה שמובלת על ידי המרכז שמאל... האם אתה רואה אופציה לקואליציה שבה יש את מרץ ובנט? זו השאלה. יש מצבים קיצוניים שזה יכול לקרות, את זה אני לא פוסל, אני לא רוצה לפסול על הסף, אני כן פוסל על הסף, ממשלה בראשות, אנחנו נשב בממשלה בראשות המרכז שמאל עם אג'נדה של מרכז שמאל. אם זה לדוגמה, תהיה ממשלת חירום שמתעסקת רק בקורונה, אבל שוב, אני לא אתן את זה לסמוך על בנט שהוא יתעסק באמת רק בקורונה, זה לדוגמה יכול להיות כן דבר שיכול לקרות. תראה, באחוז החסימה הקיים כיום, אין למפלגה שהיא רק ציונות דתית, סטייל סמוטריץ', נועם ובן גביר מה לחפש. אין להם מה לחפש, זה ברור. אם הימין רוצה לנצח, הוא חייב מפלגת ימין לייט. לא את בנט שהוא מימין לליכוד, והוא יכול לספר סיפורים עד מחר, הוא מימין לליכוד. הוא צריך מפלגת סטייל כולנו, מפלגה כזאת שיכולה, היא באמת יכולה להיות לשון מוזניים, והיא יכולה גם להסתדר כמעט עם כל ממשלה. אני נוטה להאמין. ורק מפלגה כזאת יכולה להביא את הקולות שברחו ליעלון, ללפיד, שברחו קצת לגנץ, איזה 10 מנדטים בערך מסתובבים שם. וזה הפלטפורמה היחידה. אני נוטה להאמין שההודעה של פרץ מתואמת עם ביבי, אל תהיו תמימים, ברור לי על זה שהוא יוצא, הרב רפי, סליחה, שהוא בעצם יוצא, כן, צודק, הרב רפי, סליחה, הוא מכילה, כבוד הרב, אני באמת חושבת שהיא מתואמת, כי לא סתם הוא יצא באמירה לפריימריז, אנחנו יודעים מה הייתה דעתו בפעם הקודמת, הוא רוצה לייצר עוד מפלגת לוויין ימין שתחליש את בנט. אפשר להגיד שזה מילים עוד חרים. שיש לו מהלך. מציאץ. ועכשיו זהו יוסי אלי, כתב ירושלים של חדשות 13, סרטון הליז'ר, ליז'ר זה, איך נקרא לזה, מותרות,
השבועי של ראש הממשלה נתניהו, זה בהמשך לסרטונים שלו, לתמונות שלו והסרטון מחוף הים בשבועיים הקודמים. הפעם הפסקה מחוף הים בקיסריה, בסרטון שהגיע לידינו. פארק המסילה בירושלים, נתניהו צועד בבטחה כשמאבטחים, חלקם בבגדי ספורט, מקיפים אותו וסגרו את צירי התנועה סמוכים. הלוואי הייתה הבטחה כזאת כדי למגר את תופעת הטרדות מיניות במקום. אגב, אני רק רוצה פה להגיד במאמר מוסגר, אתם רואים במקום, כן, סליחה. לא, במקום, במקום. למה הוא אומר את זה? בגלל שהפארק הזה מאוד מאופיין בשוודים שמטרידים בנות יהודיות. משום השוודים אוהבים להטריד בנות יהודיות? צעירים, צעירים. כן, אני אמרתי שוודים, אני לא גזען כמו שהאוטר, כמו שטוען מר זה. אבל יש פה איזה צרות עין, ואגב, אני אגיד עוד משהו עובדתי. אני ראיתי כתבה, אני לא זוכר, אני לדעתי אפילו של יוסי אלי, על המשטרה ששמה שם סוכנות סמויות, כדי לטפל בתופעה הזו, בדיוק במקום הזה. האמת שאני גרה ממש ליד, אני חייבת להודות, ובאמת לא סימפטי שם, חוויה מהשטח, פגש שוודים. זה לא סימפטי בשעות מסוימות, אבל אני רוצה לדבר רגע על ההשוואה ההזויה הזו. עוד שנייה תביעת דיבה משוודיה, אתה לוואי, חלום שלי. מה עניין שמיטה אצל הר סיני, באמת? מה הקשר בין ההבטחה שלו להטרדות המיניות שיש שם? בעיניי זה רק זילות של הנושא החשוב הזה, ואני לא אהבתי את ההשוואה הזו בכלל. בואו, זה נושא מאוד חשוב, מאוד רציני, ומחייב אפילו דיון חשוב ורציני, ולא כל מיני השוואות מגוחות כאלה. זה סתם ניסיון להכניס את ראש הממשלה, אין קשר בין הדברים, למה? מאבטחי ראש הממשלה יבואו לאבטח את המקום? מה הקשר בכלל? זה סתם, כאילו באמת, כאילו זה, אתה מצפה מכתב, שיהיה בן אדם רציני, אתה מבין שאין קשר בין X ל-Y, אבל הוא כנראה מערבב תפוזים עם אגסים. אני בעד שביבי יעשה ספורט, אני אגב רץ בחוף הים של תל אביב, אני רואה שם את אולמרט לפעמים מגיע מולי כשהוא רץ. זה בריא מאוד, זה בריא מאוד. אני מקווה שהוא לא עשה את זה רק בשביל התמונה. אם הוא רץ ועושה כושר, זה טוב למדינת ישראל, נפש בריאה, בגוף בריא. יעקי, אני רוצה לשאול אותך, אבל באמת על מה שהוא אמר, בבקשה. אוקיי, קודם כל במנותק ממה שיוסי אלי צייץ על מה שקורה שם באזור הזה, עם ההטרדות המיניות. אני חושב ש... אני לא מבין מי רוצה להחליף את נתניהו. אני מרחם עליו. כן. תראים כמה מאבטחים. זהו, זה רציתי לשאול אותך. מה זה? זה הבן אדם השפוי היחיד שרוצה להיות במקום. זה הרי לא מקרי בטח שזה קורה שלושה שבועות. יאקי, הוא לא יכול לקום בבוקר בלי הפמאריה. לא, אני מנסה להבין. הוא לא יודע דבר אחר. זה גם נכון. אני מנסה להבין את האסטרטגיה פה. לכן הוא נלחם על זה. זה לא מקרי, בוא לא נהיה תמימים. אולי הסרטון עם הילד מקרי, אבל זה לא מקרי שראש הממשלה פתאום אנחנו רואים תמונות שלו ותיעוד שלו מרגעים אנושיים יותר. יכול להיות שנתניהו מנסה אולי למצב את עצמו קצת כזקן, הזה שמסתכלים עליו, הסבא שאתה רוצה... שרון, שרון עם הכבש. רגע, לא הבנתי. זה היה שרון עם הכבש, אני שואל אותך. א', אני לא מכיר איזושהי החלטה אסטרטגית כזו בבלפור לשדר את נתניהו יותר אנושי, אבל אם כן, סבבה, למה מה, לא ראינו את כל נסיעה לדורותיהם משחקים עם... מה אתה שואל שלו? לא, אני ש... טוב. נו, במה, זה מבין דעתי. נכון, נו, מה. כל היווי תפסו ניבן המצרים, מה אני יכול לעשות? תגיד תודה, אם לטראמפ מותר סורק גבוהי. עכשיו אתה לשנות את הרוב הולך, לצעוק לו רוץ. לא, אני כאילו רציתי לפתוח את הדיון, כאילו נתניהו בדרך כלל דווקא מצטער, כאיש הכי חזק, כאיש הכי זה, לא אוהב כל כך את הרגעים האנושיים, אבל לא חשוב, אנחנו ננהל את הדיון הזה בהמשך, כי ברוך השם, בחירות לא חסר לנו. מה כן חסר לנו? פרסומות, ואנחנו הולכים עכשיו להשלים את החוסר. תחזרו אלינו ונדבר גם קצת על חייזרים ועל עוד כל מיני דברים. פרסומות וחוזרים. מה זה? תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו, למה כמה אנשים סופר משעשעים, אגב, מכפר קסם, חפשו לאנשים מהאמירויות בתל אביב? בואו נראה. اليوم احنا ود مي الكل بيطلع على دبي جينا عملنا دبي لحالنا لا ابو سيف وين ابو سيف وانا بحضر والله منور الشاشه وجودك يا غالي حياك الله ابو نزار وين على اخوي علا هلا والله حي الله ابو محمد حي الله الزين الله ابو علي هلا هلا وين على دبي جماعه الكل مفكر هنا انه عجبك האנשים שאתם רואים כאן זה כמה חברים סופר משעשעים, כמו שאמרתי, מכפר קסם, שהם החליטו שהם התחפשו לחברים מהאמירויות, לבשו את הבגדים האלה שיותר אופייניים לאזור הזה, ופשוט הלכו לתל אביב והתחזו לתיירים מהאמירויות, וקיבלו אגב תגובות נהדרות מכל הישראלים, ואמרו כמה היה נחמד, אפילו שאלו אותם אם דיברו עברית לאדם, כאילו אמרו דברים כאילו כדי שהם לא הבינו, ואמרו שלא, שכולם היו סופר נחמדים, הביאו את היום, תראה מה זה. אני... בגר זה, זה מאוד מצחיק ומאוד יפה, אבל גם עצוב. כי תראה איך מה... איך זה עצוב לך, זה עצוב, אני חייב, למה להוריד? אתה יותר גרוע מזהב הבן באמת האח הגדול. החבר'ה האלה, כפר קסם, כשהם לא באים עם הכפיות האלה... שאלו אותם את זה. נו ו... והם אמרו שלא, שאין בעיה כזאת. לא,
הם אמרו, לא אני. כולנו יודעים שלהיות ערבי בישראל זה לא הדבר הכי מדהים בעולם. למה אתה מדבר בשמם? אם הם אומרים? אני מדבר רשמי. ואני אומר לך, אני מכיר הרבה מאוד סיפורים ואיך ערבים, כולל כפר קאסם עצמה, מרגישים במדינה הזאת. אני מאוד מברך על הדבר המדהים הזה שקורה היום עם... שים לב, בשבילך במיוחד, אורי. הישראלים שהתחפשו לתיירים מדובאי, הרגשנו שהאזרחים רוצים שלום. חמד עודה, תושב כפר קאסם, יזם עם חבריו מתיחה, במהלכה התחפשו לאמירתים והסתובבו ברחובות תל אביב. רצינו לראות את התגובות של האזרחים, כולם הגיעו להצטלם איתו. זה מרעיון היום אצל גולן יוחפז וענת דוידוב, והם שאלו אותם גם אחרי זה על זה. לא, אבל בסדר, אני חושב שגם אם לצורך העניין שני החבר'ה האלה או שלושת החבר'ה האלה נתקלים בתגובות מאוד נחמדות, גם כשהם לא באים מחופשים ככה בתור תיירים האימורים, יש הרבה מאוד ערבים שכשהם יגיעו לתל אביב הם יתקלו בתגובות, אתה יודע, דווקא לתל אביב? אפס, לא בתל אביב, גם בתל אביב, אתה יודע משהו, גם בתל אביב, גם בתל אביב, אבל גם תודה שאתה מכניס את המילים לפה, אתה עוזר לי מאוד. לא, אני חושב שזה, אתה יודע, אני כביכול כנציג, אבל לא, אתה לא צריך להיות נציג. המציאות, אני טוען בסופו של דבר שיש ערבים ישראלים פה במדינת ישראל שכולנו נהנים מהם כאזרחים במדינת ישראל. אתה פוגש אותם בחדרי מיון בבתי החולים, ואתה פוגש אותם כרוקחים בתי מרקחת למיניהם, וכן על זה הדרך. אבל בסופו של דבר, גם אם הם לא נתקלים בגישה כזו, יש כאלה שכן. קודם כל, זה אקט מאוד משעשע, ואתה יודע מה, אם הם באים מכוניות כאלה והיו מתחפשים גם לנסראללה, היו מצטלמים איתם. זה אתה יכול להיות רגוע. אבל זו הוכחה, אורי, שאין בעיה עם ערבים כערבים. ברגע שראו... שברחוקים ויש להם הרבה מאוד כסף. לא, לא. כי יודעים שהערבים מדובאי לא יבואו לעשות פיגוע או לעשות משהו, יש להם איזשהו קונפליקט לאומי איתנו. כמה ערבי ישראל עשו? מעטים שבמעטים. בסדר, אבל אתה מבין, החשש אבל מובן. ברגע שאני רואה ערבים מדובאי, אני יותר רגוע. אתה יודע איפה הבן לאדן? סעודיה ומצרים זה המדינה הכי קיצונית בעולם הערבי, כן. פירות השלום, דפנטלי, ואחר כך הם אומרים ששוק התיירות בשפל, הנה, אומרים דוגמה שלא, סתם זה בהומור, אבל ככה לייצר איזשהו איזון למה שיקי אמר פה, איך התנהגו אליי כשאני אגיע לכפר קאסם? אני שואלת, ככה אתה קובע? אני יכול לענות לשניכם, מכיוון שאני גר ליד כפר קאסם, וגם יצא לי להיות בתל אביב בחיי, הייתם מאמינים? ויש דו-קיום באמת נהדר בין האנשים מכפר קאסם לשכנים מראש העין, ולשכנים מקצת יותר מזרחה אפילו, מתנחלים, ולאנשים מפתח תקווה. כפר קאסם כמשל, כפר קאסם כמשל, כאילו רק לצורך האיזון באמת של הדיון. אני אל תדאג לניסיונות שלי, You must go vote and vote early starting December 14th. You have to do it. They cheated and they rigged our presidential election, but we will still win it. We will still win it. We'll still win it. And they're going to try and rig this election too. We'll be going up to the Supreme Court very shortly, and we really, if we have... וכמובן נשיא ארצות הברית, כנראה יוצא דונלד בן פרד, כמו שאינון אוהב להגיד לו, אני לא אשא תפילה, לא אשא תפילה, כי ההכרעה בידיים של המצביע האמריקאי, אבל דונלד טראמפ עדיין מסרב להכיר לחלוטין בהפסד, למרות כמה צעדים קטנים שהוא עושה בכיוון, ויש תביעות בג'ורג'יה ובמישיגן ובאריזונה, ויהיה כנראה דיון בבית המשפט העליון, דרור. אני קודם כל מעריץ את הנחישות שלו. בין אם הוא צודק לבין אם הוא לא, אני מעריץ את הנחישות שלו. הוא לא מוותר, נלחם נגד הממסד, בכל הכלים שיש לו. הסיכויים שלו לא גבוהים. סביר להניח שה... אין הסיכויים. הוא הפסיד בבחירות. בשבעה מיליון קולות. אני אמרתי, הסיכויים שלו לא גבוהים. אבל די, זה כבר קרה. מתי שהוא תצליח להיות חמת במדינה? חכה, אורי, יש עוד דיונים, אבל אני אומר, סביר להניח שאתה צודק. סביר להניח. אבל אני מעריץ את הנחישות שלו וזה שהוא נלחם נגד הממסד. ושוב צריך להזכיר, לא אלמן ישראל, יבוא ביידן, יתמודד גם איתו. אני לא חושב שיש מקום, אגב, לנחישות, כשהרוב הדמוקרטי בא והצביע בצורה אחרת. מה זאת אומרת? אבל אם הוא מוכיח במסגרת הקלפים שלו... איזה מוכיח? אין לו שום חכה. חבר'ה, יש לו את הכלים להרער ומערער? אם הערעור מקבל אחלה, אם לא, לא? דרור, כל הרשויות הכי מוסמכות בארצות הברית, כולל רפובליקאיות, מאה אלף ועד תף, אמרו שאין שום חשד להזדרים וזיופים. מותר לו, אבל אתה יודע מה זה? זה בסופו של דבר, אחרי שכל הרשויות אמרו שאין שום דבר של חשד להזיופים, שאין שום חשד כזה, זה דבר אחד, זה לא מקבל את ההכרעה הדמוקרטית. הוא מסכן את הדמוקרטיה שם. הוא לא יפנה את הבית הלכה. הוא יפנה את הבית, הוא יוצר תחושה בקרב מיליונים שהבחירות האלה לא יהיו בחירות. כן, אבל אורי, אני מספיק זקן כדי לזכור, הטיעון הזה אני לא מקבל עוד. אני מספיק זקן כדי לזכור בשנתיים, שלוש הראשונות של טראמפ, שאמרו שהם נגנבו על ידי רוסיה, ושהוא סוכן בכלל של פוטין. לא שנגנבו, שהייתה השפעה רוסית, אגב, זה הוכח. לא, שהייתה השפעה רוסית שהח
הכריע את הבחירות. אבל השפעה, אבל לא כמו שלא הצביעו אנשים. משהו הפריע? בוודאי, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? למה לא פסלו את הלגיטימיות של טראמפ? כיהן כארבע שנים. לא ערערו על הלגיטימיות שלו? אגב, הילרי קלינטון אמרה לפני חודש שכיהן כנשיא. אבל הוא עשה דברים שלא אפשר להוסיף רק דבר אחד. מה שראינו עכשיו, זה בדיוק הסיבה בגללה הוא הפסיד. הוא עכשיו באמצע שבג'ורג'יה עצמה יש התחלת התפרצות קורונה מטורפת, הוא עושה שוב את ההצהרות ענק האלה, אחרי שהוא כבר הפסיד בבחירות, אנשים שם ימותו כתוצאה מההצהרת הזאת. הפגנות והצהרות זה ממש גרוע. יש הבדל בין הצהרת של אנשים עם הבחירות. הפרקליטות והמשטרה, בעצם רשויות האכיפה, סותמות האוזניים ולא מקשיבות לכל ההיגיון. לא כל ההיגיון של הציבור. הציבור אומר את כל ההיגיון שלו, אבל גם בית המשפט, שלוש ערכאות, שלושה מוטבים, שלושה שופטים שונים, רואים את התיק, רואים את הנסיבות החריגות, ופעם אחר פעם מורים על שחרורו של מר שיף, מתוך הבנה אמיתית שזה תיק חריג. זה המשך הסאגה של אריה שיף, אזרח ערד, שלפני כמעט שבועיים ראה כמה חבר'ה שוודים, עוד פעם שוודים, הגיעו לגנוב לו את האוטו, העניין הזה הסתיים בירי, ואחד מהם שהיה עבריין, גם אלימות נגד נשים, גם עבריין רכוש מאוד מאוד כבד, נהרג. מהירי הפרקליטות בימים האחרונים החליטה בעקבות ראיות, צריך להגיד שהם טוענים שיש צילום של האירוע הזה, להחמיר את האישומים, אין עדיין אישומים אלה, אבל להחמיר את החשדות כנגד אריה שיף, הוא היה שם ברצח. ככל הנראה הוא שוחרר למעצר בית על ידי בית המשפט, סיפור מאוד מורכב, מאוד עצוב. עורכת הדין הילדי סיימר, כן. כן, סיפור מאוד, מאוד מורכב, מאוד עצוב. אני לא מורידה לרגע מחומרת המעשה, דין עצמי, לא יעזור מה, נסיבות, מתי, איך, למה, בשום פנים והאופן לא. אבל לצד זה, ככה היה היום דיון בהקשר של השחרור שלו ממעצר, עד הגשת כתב אישום, דווקא שם אני כן רואה מקום, כן להקל, כי המסוכנות מסוכן, הרגילה, כן. בדיוק, המבחן המסוכנות לא קיים פה ממש. אז בוא נגיד, לא מורידה מחומרת המעשה, אבל אי אפשר להתעלם מהנסיבות כולם. בית המשפט שחרר אותו, באמת. כן, כן, זה, אבל אני, הפרקליטות חשבה להערר. אני מסכים לפרט לכל דבר, כן. שהיא אמרה כרגע, גם לגבי הדין העצמי, שוב, לא יכול להיות, גם אם זה שוודים, וגם אם זה יהודים, וגם אם זה כל אחד. זה שכל אחד עכשיו יתחיל לראות, זה דבר מאוד מאוד מסוכן. עכשיו, כאילו, אפשר לבודד כביכול את המקרה הזה, יגיד זה? לא, לא, זה דבר שיש לו התחלה, אתה לא יודע איפה הוא ייגמר. אז אוי ואבוי לנו, נהיה כמו בארצות הברית, של כל אחד הולך עם נשק, ומחליט מתי, זה כן סכנת חיים, זה לא סכנת חיים. אסור שהדבר הזה יהיה. אני חלילה לא מצדיק, אבל אני אומר שבתוך כל מה שאתם אומרים, צריכים גם להכיר את המציאות המורכבת. שמתמודדים מהאנשים האלה, מציאות יומיומית. זה לא הפעם הראשונה שניסו... משטרת ישראל, בוא נראה מה צייץ, זה לא הפעם הראשונה שניסו לקנות. על רקע הדברים שלך, כי יש פעמים בחיים שהבחירה באמת פשוטה, שטחית למראית עין החמוקה למי שמעמיק, הרעים נגד הטובים, שלומי אסולין, היה שוטר שהוזק ללכות גנב רכב, הגנב התעמת עם השוטרים ודקר את שלומי בצווארו, 4 שנים שכב שלומי בין חיים למוות, עד שמסר את נשמתו לבורא. קראו מדוע אני סבור שיש לחזק את אריה שיף. אמיר אוחנה, יותר נוטה, בוא נגיד, למימוש יותר ליברלי של חוק דרומי, בוא נגיד ככה, שמותר לך לפגוע במי שרוצה לגנוב לך את הרכוש הפורץ אליך, כן, דרור. אריה שיף הוא קורבן של הנסיבות. אתה אומר, משטרת ישראל צריכה לטפל, אבל המשטרה לא מטפלת שם. אז שתטפל! אפרופו, במקום שהשר יצייץ על האזרח, יצייץ על המשטרה. אבל הוא בינתיים חי את היום-יום עד שהמשטרה תתארגן על עצמה. אפרופו מה ששאלת, למה את הדובאי מקבלים בסבר פנים יפות וערבים ישראלים קצת פחות, אמרו שפה מדובר בבדואים. עדיין יש יותר עבריינים של רכוש, של נפש, של מין, יהודים מאשר ערבים. רגע, רגע, אין עברייני מיהודים. לא, תן לי לסיים. לא שגובים לערבים. למה אתה מנחש מה אני רוצה להגיד? כמעט בכל העבירות החמורות, כן, בחוק הפלילי, 20% מהאוכלוסייה שולט בקטגוריות האלה, במיוחד בעבירת הרצח דרך אגב. תביא פעם לשידור. לא רק שאני גונב רכוש ממני. תביא לשידור. מתי ראית יהודים באים לאום אל-פחם לגנוב רכוש? מה זה קשור? מתי? זה קשור, כי תמיד הגנבות זה גנבות שהן מיהודים לערבים. אז אני מעדיף שהוא יגן על עצמו. אוקיי, זה עוד ידיעה מהארץ מהיום, לפני משהו כמו שעתיים. בית הספר הריאלי ביטל מפגש עם מנכ״ל בצלם לאחר ביקורת מצד פעילי המין. בית הספר מסר כי המפגש רק נדחה, אך בארגון לא הותקנו. בקיצור, יש ויכוח אם האירוע נדחה או זה. מה שבטוח, היה אמור להיות הרצאה של, אני לא יודע אם זה מנכ״ל בצלם, חגי אלעד. ובבית הספר הריאלי ביטלו את זה, אורי, יש לך עבר בצלם. כן. אני גאה בו. אני חושב שזה בושה וחרפה, שבטח כבר נקבע האירוע. אתם כל כך חוששים מפעילי הימין, נשאר גליק, שם גליק, איך שתרצו. אני קיבלתי את ההודעה ממנו, שזה מכוער מאוד. כשקראתי את זה, לא האמנתי שבבית בירם שם
יענו לדבר הזה. אני חושב שתלמידי תיכון מספיק מבוגרים של לראות כל משרה הדעות בחברה הישראלית. הוא דיבר שם שבצלם קוראת... חאורי, צועקים עליי פה שאני חייב לצאת לפרסמות. נצא לפרסמות ואנחנו נחזור לסיום התוכנית, פרסמות וחוזרים. תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו מה יש לפאנליסטים להגיד? טוב, אז כבר בבריטניה מתחילים להתחסן מפני נגיף הקורונה, לא מחכים שם לאישור של ארצות הברית, וקראתי היום שהראשונה להירתם למשימה ולרתום גם את עצמה היא המלכה אליזבת. דווקא בישראל לעומת זאת התפרסמה היום ידיעה שראש הממשלה נתניהו קצת מתחמק כשהוא נשאל האם הוא זה שהתחסן ראשון. אז אם רוצים שכל האזרחים יהיו בהחלט בתוך התמונה הזו, מנהיגי הציבור הם אלה שצריכים לעבוד ולהראות דוגמה ראשונה. לכו על זה. הרב זק, שאנחנו מציינים 30 לפטירתו, מי שהסתב לנו גאווה כיהודים, סיפר פעם סיפור נפלא, ואני אקרא לכם. הייתי סטודנט, הייתי אובססיבי וממש לא נעים. יום אחד ראיתי בחורה שונה ממני לחלוטין. היא הייתה כל מה שאני לא. קרנה קרני שמש, נפגשנו, דיברנו, התחתנו. זו ההחלטה הטובה ביותר שעשיתי בחיי, כי אנשים ששונים מאיתנו עוזרים לנו לצמוח. וזה המסר המהדד, יש אושר בשונות. ואני מקווה שבפתיחה של התקופה הפוליטית הסוערת שתהיה פה, אנחנו נדע להעריך את השונות, וגם אם לא נסכים, עדיין נשאר יחד כעם. שמעתי שיש עכשיו מפלגה חדשה, מפלגת המקצוענים. מפלגה הזאת מדברת שהכל שם מקצועי וטוב ויפה, אומרת אגב, ואולי חלק מצופנו ישמחו, שהיא תלך עם המפלגה הגדולה ביותר. כלומר, עם נתניהו. לי התרגיל מאוד מאוד שקוף. או שמדובר בחובבנים, או שפשוט מדובר בתומכי ביבי עם מסכה. תנועת אם תרצו שהיא התנועה הציונית הגדולה ביותר פתחה היום במבצע גיוס המונים. אני קורא מכאן, אני מנצל את הבמה, לכל אדם שהציונות זורמת בעורקיו, אדם שמזדהה עם המחנה הלאומי, להיכנס לדף הפייסבוק של תנועת אם תרצו. תזכרו שלנו אין את ממשלות אירופה, אין לנו קרנות זרות, אין לנו שום דבר. אלה שנלחמים עבורנו ביום יום, גם בכנסת, גם במרחב הציבורי ובשאר המרחבים, הם אלו שעושים עבורנו את העבודה. בואו נעזור להם, ושאל כולנו בהצלחה. וזה הכל, כאן סיימנו. תודה רבה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה רבה לדרור קפח. תודה רבה לאפרת שון הילדי סיימר. תודה רבה יקי אדמקר. ובסדר, אורי, תודה גם כן לך. תודה, אורי זקי. תודה שלי, איריס. כן, מיד אחרנו יהיה כאן גיל ססובר ומאוד מעניין, ואם זה לא מספיק, יהיה אחריו עדן הראל עם צופית גרנט, לא פחות ולא יותר. ומחר ב9 יהיו כאן הראל סגל, שמעון ריקלין, אילון מגל בשידור חי ומיוחד. מהאמירויות. עד אז שיהיה לכולכם לילה נעים וחמים. ושלום, ונגיד שלום לגיל ססובר, כי הוא יש אחרינו.